אלוהינו לאבותינו, אל תעש עמנו קלה וחזריך במשפט, ועוד הוכחה נגדך שימנו מספריך אל תמה, אשתך לחקור מוסר לחמך יקדמו רוגזיך, דלות מעשים בשוריך כאל סדק מאליך. אותם תעודת תנטיש, עוד אחד סיבי לימודיך תפור הגן הסהר נעניח סלמן זה יד עד ישראל אשר דעוך מגן את הגויים אשר לא ידעוך